אם אנחנו לא מפרקים אותם באמת. מכל הקפלניסטים, הכי אני אוהבת שיקמה. היא כל פעם פולטת בשיא התמימות את מה שכולם יודעים שאסור להגיד בקול רם. לא מפחיד אותי לדבר על מלחמת אחים. ומה שאסור להגיד בקול רם זה שהקפלניסטים חייבים לנצח את הבחירות האלה, ואז להבטיח שהרוב לעולם לא יוכל לחזור לשלטון. או במילים אחרות, מוכרחים דחוף לבטל את הדמוקרטיה. הבחירות הבאות יקבעו איך תראה ישראל לדורות, כי אם אנחנו לא מפרקים אותם באמת, אז הדמוגרפיה באמת כבר מדביקה פה את האירוע. צריך לפרק אותנו באמת, הבנתם? מה זה אומר בדיוק? יש לנו את כל הכלים. נתחיל מזה שהסתמו לנו את הפק. To put restriction on the social media. כי ערוץ 14 זה הרי תעמולה, זה מכונת רעל, והבעיה ששם אומרים את האמת, למשל פרשת הפצרית, שאנחנו הבנו אותה כבר שנה אחת קודם. ואז הם ישימו בכל עמדות המפתח שופטים בערב מיארות ויועמ"שים לשרים ופקידים מאסכולת זילבר קפלן. זוכרים כשהם היו בממשלת הריפוי, איחוי, שינוי, שיסוי, דיכוי ל5 דקות בחסות הנוכל נפתלי בנט? אז ניסנקורן מינה 61 שופטים בישיבה אחת של הוועדה למינוי שופטים, כי מי יפריע לו? בלי למצמץ. וכמובן צריך יהיה לפטר את ראש השב"כ דוד זיני ואת המפכ"ל דני לוי. אנחנו נעביר הוראת שעה שתאפשר לנו להחליף מינויים כושלים בכל שירות המדינה. אל תדאגו, בג"ץ לא יתערב, לא יפריע, יפטרו את מי שהם ירצו, כי הרי יד רוחצת יד. הם ימנו את האנשים מהסוג הנכון, מה שלפיד קורא נורמלים. הממשלה לא. כל מה שהיא עושה לא נורמלי. נחליף אותה, הכל יהיה נורמלי. כאלה שיודיעו מיד בשם שלטון החוק, שהם יצייתו לאהרון ברק ושליחיו, לא לממשלת החשוכים הנבחרת, כדי ששום ימני לא יחלום חלילה שממשלות באמת ימשלו, כלומר שממשלות ימין באמת ימשלו, אבל עדיף, אתם יודעים, האמת שממשלות ימין בכלל לא ייבחרו, אז לפני הדמוגרפיה באמת כבר מדביקה פה את האירוע. צריך יהיה להציל את הדמוקרטיה מפני הדמוגרפיה. למשל, על ידי החוק הזה שמציע יאיר לפיד, שיבטל את זכות הבחירה של חרדים שלא שירתו. ואז לימין לא יהיה רוב, כי לערבים מותר להשתמט. נגיד, הציבור הערבי במדינת ישראל לא מזמינים אותו להתגייס. אז זה לא חל עליהם. וקואליציה של ערבים ומפסיקי התנדבות, משום מה לא נקראת קואליציית משתמטים, לפחות לא לפי הקפלניסטים. אבל רגע, שיקמה, גם עכשיו אתם כבר לא רוב, אז איך תנצחו בפעם הזאת? הגורלית, הסופית, האחרונה, הקובעת? אני רק רוצה להגיד לכולם שכשעבדנו נכון נרטיבית ב-2023, פירקנו אותם. התנדבות! הבנתם? הם ינצחו את קואליציית המשתמטים על ידי התנדבות. אני לא מתייצב. כלומר, יפרקו את הצבא בשביל לפרק אותנו. אז אם עוד לא היה ברור לכם למה הקפלניסטים התחילו להגיד שהימין יגנוב את הבחירות, הנה לכם ההסבר, כי כמו תמיד זה לא סתם השלכה, זה פשוט וידוי. כשהם מאשימים אותנו בדבר מה, הדבר מה הוא בעצם התוכנית שלהם. ורק שיקמה עוד לא הבינה שאסור להגיד את זה בקול רם. וזאת הסיבה שאותה אני הכי אוהב. מגדלים גאונים במכון ויצמן. גאונים.